השיעור שאנחנו הולכים להתעסק בו היום, הנושא, הסוגיה, כל פעם שאני מגיע למקום, יש לי כמה דרשות בראש, ולפי כמות הקהל, האנשים, הפרצופים, ככה אני מלביש את הדרשה. הנושא שהחלטתי כן בסוף להתמקד בו, הוא עניין עד יומה. אז כיוון שאנחנו נמצאים בימי השובבים, אולי כדאי להתעסק קצת בעניין ימי השובבים. אז ימי השובבים, רבותיי, הם ימים קדושים וטהורים, שובבים ראשי תיבות שמות בעירה בו ושלח יתרו משפטים, לפעמים זה גם תרומת תצווה, זה תלוי באיזה שנים. אם השנה מעוברת, כיוון שהשנה יותר ארוכה, אז אמרו בוא נעשה יותר תיקונים. אם השנה יותר קצרה, אז מסתפקים עד פרשת משפטים. שמות בעירה בו ושלח יתרו משפטים, אלה השבועות שאנחנו מתקנים את האבון המר והנורא הזה של האבון פגם הברית. ומה שכן, צריך לתמוע שתי תמיעות גדולות על העניין הזה. קודם כל, למה דווקא האבון הזה? מה הרעיון דווקא באבון הזה? יש הרבה אבונות. חסר אבונות או מלא אבונות. יש אבונות שאדם עושה במעשה. יש אבונות שאדם עובר במחשבה. יש אבונות שאדם עובר בדיבור. יש אבונות של מאכלות אסורים. מה יש יותר גרוע ממאכלות אסורים? בן אדם שאוכל מאכלות אסורים לומד את הגמרא דף ל"ט עמוד א' במסכת יומא, ונטמטם, כתוב בלי א', נהיה מטומטם מרוב שהוא אוכל מאכלות אסורים. השכל שלו סתום, חתום, הוא לא מבין כלום. כמה אדם צריך להיזהר במה שהוא מכניס לפה שלו, ואיך היו אומרים חכמי המוסר? לא רק מה שאתה מכניס לפה, אלא גם מה שאתה מוציא מהפה מטמטם אותך. ואדם צריך להיזהר מאוד במאכלות אסורים. מעניין איזו שאלה שנשאלתי בה מאיזה רב במיאמי, והוא שלח אליי לשאול שאלה מעניינת, וכתבתי לו תשובה על השאלה הזאת, אבל התפסתי אותה במרכבות הרגמן שלי פשוט בחלק ג', אז עוד לא יצא חלק ג', אבל בימים אלה אני כבר מסיים את הספר השלישי. ובחלק ג' אני נשאלתי את השאלה הזאת מהרב הזה במיאמי, והשאלה מדברת על איזה בחור שהוא, מה לעשות, לא עלינו, חולה באיזה מחלה נדירה, והוא חייב לקחת כדורים, והכדורים האלה אין אותם בפרספיקשן, איך אומרים את זה? כן, אקזקטלי. אין את זה בקשר, יש את זה רק בטרף. זאת אומרת, בכדורים האלה יש שומן מן החי. האם מותר לו לבלוע את זה או לא? להלכה מותר או לא? כדורים טרף. מותר או לא? מותר. מותר, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? הוא חייב לקחת את זה, אור בעד, אור כל אשר לאיש איתן בעד נפשו, ועוד הוא מקיים בזה מצווה. דף כ"ז מסכת, כ"ז מסכת סנהדרין, דף ע"ד במסכת, כ"ז בעבודה זרה, ע"ד בסנהדרין, וחי בהם ולא שימות בהם. על ידי זה שהוא אוכל את זה, הוא מקיים מצווה. אז כמובן שיש פה מצווה, מצווה גדולה, על עצם זה שהוא אוכל את הכדורים האלה, הוא בולע אותם, הרי זה מעלה גדולה שהוא שומר על עצמו. אבל מצד שני הוא לא רוצה להיות מטומטם, הרי זה מטמטם. האם הוא יטמטם מהכדורים האלה או לא יטמטם מהכדורים האלה? ושם אני כתבתי כמה וכמה תירוצים, ואחד התירוצים זה המחלוקת האדירה בין הרמב"ן למהר"ל. רמב"ן בביאור שלו גם על פרשת שמיני, גם על פרשת משפטים, על הפסוק והבשר טרף על הכלב תשליכון אותו. הרמב"ן כותב שמה שמטמטם זה עצם הבשר של המאכלות אסורים. וכיוון שהבשר עצמו מטמטם, הבשר מטמטם את הנפש, ממילא, אז הבן אדם יהיה מטומטם, לא משנה גם אם הוא אוכל את זה, לצורך הוא יהיה מטומטם. אבל המהר"ל בתפארת ישראל פרק ח', וכך הריף רבינו ישעיהו פינטו על העין יעקב במסכת יומא ל"ט, והוא כותב שהעבירה מטמטמת את הבן אדם. וזה חקירה גדולה, ואני לא רוצה להיכנס לזה כי זה לא הנושא, אבל רק במילה אחת ואני חותם את זה. מה מטמטם את הבן אדם? האם המאכל עצמו מטמטם אותו, או העבירה מטמטמת אותו? האם בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מאכלות אסורים, זה עבירה אם אתה אוכל אותם, ואם אתה אוכל אותם עשית עבירה והעבירה מטמטמת אותך? או שמא הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול בגלל שהבשר מטמטם? מה קדם למה? הציווי של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא ציווה לא לאכול בגלל שזה מטמטם? או בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, זה מטמטם. הבנתם את החילוק? זה הביצה והתרנגולת. הבנתם את החילוק? זה החילוק שמה שמביאה, מה שמביא המהר"ל, המהר"ל כותב שהעבירה מטמטמת, והוא מדייק את הגמרא בדף ל"ט ביומא, עבירה מטמטמת את האדם. אז ככה הוא כותב, וכך סובר הריף על עין יעקב, מאידך גיסא המציאו את הרמב"ן, ויש הרבה סוברים כמו הרמב"ן, ככה כותב האברבנאל, שסוף סוף הטעם שמטמטם אותו, זה כמובן העניין הזה של הבשר עצמו. לא רוצה להיכנס לזה, זה נושא מאוד מאוד קשה ומאוד מסובך, בהזדמנות אחרת נדבר בזה. רבותיי,
יש הרבה נושאים שצריך להתחזק בהם, למה דווקא עריות? למה דווקא עריות? יש נושא נגיד של תפילה, כמה אדם צריך להתחזק בתפילה? דף ח' עמוד א' במסכת תענית, הגמרא אומרת, אין אדם, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן נושאים נפשו בכפו. צריך אדם להתפלל מעומק הלב, כך למדנו בדף ב' עמוד א' במסכת תענית, זהו עבודה שבלב, והוא אומר, זה תפילה. אדם צריך להתחזק בתפילה. אז בקשרויות הוא צריך להתחזק, בתפילה הוא צריך להתחזק. הלכות שבת המרובות, ברוך השם, הרב פה מלמד, אנשים צריכים לשבת ולשמוע. הלכות שבת. המשנה ברורה כותב בהקדמה שלו ללכות שבת, שמי שלא לומד שלוש פעמים את כל ההלכות שבת, וידוע שהוא מחלל שבת. כמה הלכות יש בשבת? הלכות סוחט סימן שלחף, הלכות בורר סימן שניותת, הלכות קירה סימן רשנון ג', הלכות התמנה סימן רשנון ז', הלכות, אני יודע מה, בלי סוף, הלכות דיבור סימן שין ז' ושין ו', הלכות מוקצה סימן שין ח', הלכות בישול סימן שיניות ח', בלי סוף הלכות יש בהלכות שבת. ויש 39 אבות מלאכה, כך לומדת הגמרא במסכת שבת במשנה. עין ג' עמוד א' במשנה, אז הוא בא אחורי שקוצר מאמיר דש, דורי בורר, תוכן, מרקד, דש, עושה, עזוב, הצד, הכותב, המוחק, תפתחו שם את כל ה-39 אבות מלאכה. ובירושלמי רבה אומר, על כל אב ואב מלאכה יש 39 תולדות. אז תצא וחשוב כמה עבירות אנחנו עושים בשבת ואנחנו אפילו לא יודעים על זה. אי ידיעת החוק לא פותרת מהעונש, כמו שרבי לויטס אומר במשנה במסכת אבות בפרק ד' משנה ט' ז', שעצם זה שגגת תלמוד עולה זדון, זה שהיית בלי כוונה, לא ידעת, זה שאתה לא ידעת, זה לא אומר שאתה תהיה פטור מזה. יענישו אותך בשמיים. וכבר כמה פעמים הזכרתי את הנודע ביהודה רבנו יחזקאל לנדאו, יורד דעה קופסמך דלת, מביא אותו הפתחי תשובה שיניים ואף ביורד דעה. והוא כותב שמה שבעולם הבא דנים את האדם מגיל עונת הפעוטות, לא מגיל 13, לא מגיל 20 כמו שלמדה הגמרא שבת פיתת, מגיל עונת הפעוטות. ואם זה ככה, מה יהיה עלינו? אדם חושב שהוא שומר שבת, והרבה פעמים אתה בא לאנשים, הרבה פעמים הייתי רב קהילה, והייתי צריך להיכנס לאנשים לבית שלהם, לפעמים לעשות שלום בית, לפעמים לראות מה קורה שם, ואתה רואה מול העיניים שלך עבירות, עבירות דאורייתא, סוחט, בורר, בלי סוף עבירות, שאנשים אפילו לא יודעים, הלכות בורר, מי בכלל מבין בהלכות האלה? וכמה אנשים עוברים על זה? זה אחד ההלכות הכי קשות שיש בשבת. רק על שין יוד ח' ורש נון ז' רש נון ג', אני זוכר, ישבתי חצי שנה מתחת לאדמה בבייסמנט מניו יורק, מתחת לאדמה חצי שנה ושברתי את הראש, מהגמרא עד הבית יוסף ועד השולחן ערוך. שברתי את הראש חצי שנה רק על שלוש סימנים בשולחן ערוך. וכמה סימנים יש? מרש מ"ב עד שין מ"ד, ובלי סוף, וזה קשה מאוד, ואתה רואה מול העיניים שלך, אנשים עושים סוחט ביום שבת, עושים בורר, ועל הכל זה חייב סקילה וחטאת. אם בן אדם לא יודע את ההלכות, זה לא אומר שהוא לא יקבל לעונש. הגמרא לומדת על רבי ישמעאל בדף י"ב עמוד ב' מסכת שבת, שאמרו לו, אל תקרא לאור הנר, אסור. מצווה להדליק נר של שבת, רש סמך ג' בשולחן ערוך, המקור של זה, בדף חפאי בהגמרא במסכת שבת, חייב להדליק נר, אבל יזהר שלא יקרא לנר, שמא יתה, אסור, חז"ל גזרו שאסור, והוא בלי כוונה, אמר אני אקרא ולא יתה, קרא ואיתה, קרא ואיתה, כשיצא שבת הוא כתב על פנקסו, אני שמעאל בן אנישה קראתי ואיתתי ביום השבת לי כשיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה. כשיבנה בית המקדש אני אבי חטאת שמנה, אתה רואה שהאבון לא נמחק לו, אפילו שהוא מת. הרי גם כשהוא יקום בתחיית המתים, אתם יודעים איזה תור יהיה לבית המקדש, כל אחד עם הארונות שלו, עם החטאים שלו, כמה חטא אותו צריך להביא, בלי סוף. אז הגאון חידה שואל, רגע, אבל למדנו בגמרא בדף ק"י מסכת מנחות, זאת התורה, לה עולה, לה מנחה, לה חטאת. מי שלומד תורה, לא צריך עולה, לא צריך מנחה, לא צריך חטאת, הוא קורא את הקורבנות בסדר הקורבנות בשחרית בבוקר, ומעלה עליו הכתוב כאילו הוא הביא. אז למה רבי ישמעאל אומר, כשיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה? אתה לא צריך לחכות שיבנה בית המקדש. אתה יכול עכשיו לקרוא תורת חטאת בבוקר, ומעלים עליו כאילו הוא באמת הקריב. אז למה הוא היה צריך לחכות? הבנתם את השאלה שלו? הבנתם? שאלה מבריקה, שאלה מבריקה, שאלה רב חידה. רק ברוקה יכול לחשוב על שאלות כאלה. רב חידה היה גאון עולם. והוא כתב, הטעם של זה, זה בגלל שסוף סוף הוא לא רצה להפסיד את החלק שהוא מפסיד את הכהנים. חלק מהחטאת הולך לכהנים, ואם הוא רק יקרא, אז הוא מפסיד את העניין הזה של לתת לכהנים חלק מזה, אז הוא לא רצה לקרוא. הגם שהתורה מחפרת על הכל, ואנחנו עוד נגיע לזה. ולפי זה רבותיי, בלי סוף הלכות שבת מרובות. אדם צריך לדעת את כל ההלכות של שבת, הערים תלויים על שערה, בפרט הוא קורא לאור הנר, היה שתיים חכמים למדו בעיר העתיקה בירושלים, אז אחד החכמים למד, אז למדו בבא קמא, התוספות הקשו ממסכת סנהדרין,
אז הוא אמר לו, אתה חכם, אתה יודע, אתה בתוספות הזה בסנהדרין? אמר לו, לא, אני לא יודע, אבל יש כאן בספרייה, ראיתי את המסכת סנהדרין. היה חושך, אני מדבר איתך לפני 60 שנה. לא היה אלקטריסי כמו שיש היום. תפס את הנר, איכשהו תפס את הנר רץ, והוא החכם השני שישב אמר לו, מה אתה מדליק? שבת, שבת! אחרי הוא תפס את הנר, אמר לו, לא שבת, סנהדרין אנחנו צריכים. זה שם מסכת שבת, אמר לו, לא סנהדרין. אז זה לא ככה, ולכן כל מה שחכמים אומרים, צריך להיזהר מאוד בדברים שלהם. הלא ראינו על רבי יהושע דווקא בית עמוד בית מסכת חגיגה שהוא צחק על בית שמאי, ואמר, בושני מכם עצמות בית שמאי. איזה סברות עקומות יש לכם. אומרת הגמרא מיד, נרקן לו אחד מתלמידי בית שמאי, ואמר לו, הרב, אני יכול להסביר לך את הסברה שלהם? אמר לו, תסביר, בוא נראה אותך מציל את האור שלהם. ואמר לו, תגיד, נשאל עכשיו העריבה, עריבה תמאה או לא? בקיצור, הסביר לו את הכל, ואז רבי יהושע קלט שהוא טעה. אומרת הגמרא, תנא, כל ימיו הושחרו שיניו מפני תעניותיו, שאמר, מה פתאום אני דיברתי עליכם ככה? ומכאן לומדת המשנה במסכת אבות, פרק א', משנה י"ז, שמעון בנו אומר, כל ימי גודלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. למה לגוף טוב משתיקה? היה צריך להגיד לנפש טוב משתיקה. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, ולא צרות גופו. אז למה הוא אמר ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה? אלא, אם אני הייתי חכם, הייתי שותק, לא הייתי נותן, לא הייתי מדבר על החכמים, לא הייתי צריך לטענות. עכשיו שאני דיברתי על החכמים, אני צריך לעשות טענית, אז מי סובל? הגוף שלי סובל, וזה הטעם. רבותיי, על כל פנים, יש הלכות תפילה שצריך מאוד להתחזק בתפילה. הלכות קשרויות, צריך מאוד להתחזק בהלכות האלה. יש היום איזה אחד. העברתי פעם שיעור בתל אביב, רבותיי, קהל של אולי 15-20 חבר'ה, חילונים. התחלתי לדבר איתם, וזה מה שלא באתי, לא קלטו כלום, לא קלטו כלום. רק היה אחד שקלט והשתתף וצחק והבין, והיה איתי כאילו עשיתי לו שיעור פרטי. ובסוף השיעור לא הבנתי על מה ולמה, למה הוא יש לו זכות, הרי... לא, אני לא מדבר סינית, צריך משהו להבין, אתה מבין? ומתוך, אני יודע מה, 15 וורטים, אחד אתה צריך להגיב, אחד אתה צריך לצחוק, להתעצבן, זה צריך להיות איזה אפקטין, משהו. למה רק אחד? אז באתי לה בסוף הדרשה, אמרתי לו, תגיד לי, אתה צמחוני? אמר לי, כן, איך הרב יודע? אמרתי לו, אתה היחיד שהבנת. כל אלה שהיו פה, לא הבינו. למה לא הבינו כלום? נבלות וטריפות אכלו. זה כל הרעיון. וזה משפיע על שכל ישירות, לא יעזור לו כלום, רבותיי, כלום. ולכן אדם צריך באמת להיזהר, להיזהר במאכלות אסורים, וגם להיזהר בהלכות תפילה, וגם להיזהר בהלכות שבת, וגם להיזהר בכל ההלכות כולם. מה חסר לנו? איזה הוא ירא שמיים? זה שמדקדק על ההלכה, זה שמאדר את ההלכה, זה שמנסה להיות עבד השם על הצד היותר טוב שהוא יכול להיות, ולעשות את רצון הבורא בצורה היותר משובחת שהוא יכול לקיים את מצוותיו. הרי כבר כתבתי אריכות במרכבות הרגמן חלק א', סימן א', על דין עידור מצווה, ואדם צריך להדר במצוות, אבל איך הוא יעדר את המצוות אם הוא אפילו לא יודע את עיקר הדין? אדם חייב ללמוד הלכה כל חייו. דף ח' עמוד א' במסכת ברכות, אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות יעקב, אוהב השם שערים המצוינים בהלכה מכל בתי כנסיות ובתי מדרשות, עיקר העסק זה ההלכה. וככה אני הבאתי אריכות גדולה פשוט בחלק ב', חושן משפט סימן מן ג', ושם הבאתי אריכות גדולה בזה שאדם לא יוצא ידי חובתו אם הוא לומד דף היומי, והוא גם לא יוצא ידי חובתו של תלמוד תורה אם הוא לומד רק גמרא, אם הוא לומד רק רש של פרשת שבוע. ככה כותב הפרישא בסימן רשמן וו ביורי דעה, שאדם חייב ללמוד הלכה. וכך כותב חכם עובדיה בהליכות עולם בחלק ח' דף שין למד זין. בעלי בתים, זה הלשון של רבי יונה עובדיה, בעלי בתים שיש להם 4 שעות ביום חייבים ללמוד הלכה. כי אם לא ילמדו הלכה, מה הם יעשו? איך הם ידעו במה הם צריכים להדר? לא ידעו! עיקר הדין הם לא יודעים לעשות. ולכן אדם חייב ללמוד את הכל. ולפי זה אני בתימה, מה פתאום חז"ל תפסו ימי השובבים רק על פגם הברית? למה דווקא רק פגם הברית? מה פגם הברית? יש הרבה על מה להתחזק. כשהיו תופסים את ימי השובבים על עניין של כשרות, על עניין של תפילה, על עניין של שבת, מה הרעיון של דווקא פגם הברית? זו השאלה הראשונה. ושאלה שנייה שאני הסתפקתי בה, למה דווקא ימי השובבים? למה דווקא שמות בעיר אבות ושלח את רום משפטים? כי זה יצא להם יפה שובבים. למה לא, אני יודע מה דברים בהתחן הנקב רשותים, כי תצטק את המון הצדים האלה, אז אני מבטא לך. שימו את זה שם. או אני יודע מה בבראשית. בראשית נוח לך ורח העשרה תולדות ויצא ויש לך בשם וכתבי הקש ויחי. שימו את זה שם. תעשו שם את הימי השובבים. למה זה יצא דווקא בימים האלה? אז בהתחלה חשבתי שהטעם שהם עשו דווקא בימים האלה, כאלה ימים הכי קצרים שיש.
מפרשת ויקרא לאט לאט השעון הולך ועולה. וממילא אנחנו צריכים להתענות, יש כאלה מתענים שני וחמישי, יש כאלה מתענים כל ימי השובבים, זה בכלל בעל מדרגה מי שיכול לעשות את זה. כל אחד עושה איזה תענית, ולכן כיוון שהתענית היא נגמרת בחצי היום, אז עד חמש התענית, זה כלום, אז זה לא בעיה להתענות. פעם נתתי שיעור במוסיוף, ביוט בטבת, ובאמצע הדרשה נגמרה כבר התענית, לא רציתי למשוך להם את הדרשה, סוף סוף לא תחסום שור בדישו. מסכנים, ישבו בתענית כל היום. אז הפסקתי באמצע הדרשה, התפללנו ערבית, לא הספקתי להגיד, התפללתי במזרח, אז כל הבית כנסת היה מאחריי. אז אמרנו, ואנחנו משתחווים, ועלינו לשבח, השתחוויתי, פתאום הסתובבתי אחורה, לא ראיתי אחד בבית כנסת. כולם נעלמו. מה קרה? הלכו לאכול עוגות אצל שמאי. שמאי חתך להם עוגות, עוד מאה אחד, הוא מקלף אבטיחים בעוגות. יצאתי לבחוץ, ראיתי אותם מתנפלים ויבואו האנשים על אנשים, עוד בעודו בכפו יבלענה. אמרתי להם, רבותיי, יש שיעור ברכת המזון. אנשים אכלו שם עוגות כאילו אין מחר. עוגות, זה נקרא עוגות שתיים, למה? עוגות חנק. אחד נחנק, השני דופק לו על הגב. חייב מיץ יחד עם העוגות האלה, זה פיקוח נפש. ולכן רבותיי, אתה רואה כמה אנחנו, קשה עלינו מאוד התענית. אז אולי דווקא קבעו את ימי השובבים דווקא בימים האלה, כי הימים האלה הם הימים הכי קצרים. אפילו אם תלך בספר ויקרא ותרצה לעשות את ימי השובבים בפרשות ויקרא, ויקרא תו שמינית עזרי המצורה החרמות קדושים למור בעב לחוקותיי, תעשה שמה את ימי השובבים גם לא טוב. למה? כי כבר הימים ארוכים. הימים הכי קצרים בשנה זה עכשיו, זה התקופה הזאת, וכיוון שהתקופה הזאת וצריך להתענות, ואחד דרכי התשובה והכלים שלנו לתשובה ולהביע חרטה זה תענות וסיבופים, אז אולי זה דווקא נקבע דווקא כאן. אבל חזרתי בי, ולמה חזרתי בי? כי זה לא מה שכותב הרמ"ק. והרמ"ק מבאר למה דווקא האבון הזה, והוא גם מבאר למה דווקא הימים האלה. ועזרו אוזניכם כאפרכסת, כי כל פעם שאתם שומעים את הרמ"ק, דבריו סולת נקייה. רבנו משה קורדוברו היה גאון עולם. גאון עולם. הוא היה בקיא בכל התורה כולה, ישר בפרטפים ודברות אחרונים, בעיר בקיאות הלכה אגדה, סיני בוקר ערים, והיה מפגיל על הרעיון. והרמ"ק כותב, תקשיבו טוב, שלמה דווקא האבון הזה? בגלל שהאבון הזה בחרו חזן מכל האבונות, ויש הרבה על מה להתחזק. מקצת הרעיונות הזכרתי בהתחלה. כשרות, תפילה, שבת, אבל יש מלא מה להתחזק, מלא הלכות. יש כל כך הרבה הלכות בשולחן ערוך. מלא הלכות, יש ארבע חלקים של השולחן ערוך, ומרן כתב את כל ארבע החלקים האלה על הטור. חוץ משתי סימנים בשולחן ערוך, שיש שולחן ערוך ואין טור. תף חף זין בחושן משפט, רש צדיק זין ביורי דעה. אלה שתי הסימנים שיש עליהם שולחן ערוך ואין עליהם טור. אבל חוץ מזה מרן עבר על הכל. והוא כותב 32 שנה אני לקח לי לעבור על כל הטור ולכתוב את כל הבית יוסף שלי 32 שנה. אז היום אנחנו לא יכולים לעסוק בכל זה. הוא כותב שם גם שהוא כתב כל השולחן ערוך כי אז הכל יהיה ערוך על הבן אדם ללמוד את התורה שידע את כל הדרך אשר ילך בת המעשה אשר יעשון, ואנחנו היום עצלנים גם ללמוד את זה. ולכן רבותיי, יש הרבה אבונות והרבה הלכות ללמוד, אבל עיקר העיקרים של מה שתופס את הבן אדם זה אבון פגם הברית, ומה שמפיל את הבן אדם לתאומות ומרסק אותו לחלוטין על הרצפה. וזה לא הרמק, זה הזוהר כבר אומר את זה לפניו, הרבה לפניו. זוהר ויקרא, דף תתווה, והזוהר כותב שמה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אומר יצר הרע לבן אדם, תעשה הכל, שמור שבת, לך למקווה, תתקדש, תבוא לבית כנסת, אבל תן לי תברית. רק נותן לו תברית, הוא מפיל לו, למה זה נקרא יסוד? כי בניין ענק, היסוד, אם היסוד רעוע, כל הבניין נופל. וככה כל הרעיון של הברית, כל הרעיון של הברית זה לשמור על היסודות. אם והיה, ובאמת, היסודות ראויים, בן אדם לא נמצא טעם בכלל בקדושה. תבוא תדבר איתו על, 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 על דברי תורה מעניינים, מתוקים. הרב אומר דברים יפים, לא נכנסנו לאוזניים בכלל. כותב הזוהר, זוהר פנחס, דף רש ממתת עמוד ב', אמר רבי שמעון בר יוחאי, וזה זוהר מקסים, סוכריה מרגלית, מרגלית נר לרגלנו. פעמים הרבה שהרב ידבר דברי תורה מתוקים ויפים, וכל מי ששומע יתענג ויתמוגג על דברי התורה שיוצאים מפיו של הרב מתוקים מדבש לנוף וצופים. אבל האבונות של התלמיד לא נותנים לו לשמוע, כיוון שהוא פגם בבריתו, הרי הוא בכלל יוש וחושך וצל מוות, וממילא האוזניים שלו ערלות, ולא פוגע בו בכלל לדברי תורה. כך כותב הזוהר.
אז הרבה פעמים אתם תמצאו, היה לי קהילה במיאמי, והיה לי בכנסת במיאמי, אז היה איזה מישהו שהיה לו השכרה. אז מה עשינו בהשכרה? כולם מביאים אוכל, והוא מביא את כל החברים החילונים שלו, עם כיפה של פינוקיו וכל מיני כאלה. אז הם באים, עכשיו מה קורה באחרי עלינו לשבח של מנחה? כמה דברי תורה, ואז ערבית. אבל כל האלה, האלה שהם זקנים, שהם לא בתורה ובקדושה, לא יכולים לשמוע דברי תורה, אז הם יוצאים בחוץ. אז אני פעם אחת לפני עלינו לשבח, דפקתי על הסטנדר, אמרתי לחזן תחכה, אל תגיד עלינו לשבח, אז כולם היו שם עוד בכנסת מפוצה. אמרתי להם, רבותיי, מי שחושב שאני אגיד דברי תורה הוא יצא בחוץ, הוא טועה אם הוא חושב שהוא יצא בחוץ. הבית כנסת הקיא אותו לבחוץ. הוא לא מסוגל לשמוע דברי תורה, אין לו זכות. הבית כנסת מקיא אותו לבחוץ. רבותיי, כולם נשארו. אמרו, לא, הרב, דווקא רצינו, מה יש לזה לדבר? רצינו להישאר. איזה רצינו, לא רצינו. האמת שבגלל שהם היו קהל קצת חילוני, אז אמרתי קצת יותר בבדיחות, אבל יותר באגדות ובסיפורים. אבל אתה רואה מכאן, שהבית כנסת מקיא את הבן אדם, לא שהבן אדם הוא בחר לצאת לבחוץ, וככה דברי תורה, דף ג' עמוד ב' מסכת ברכות, אומרת הגמרא, אין הורים לפני המת אלא דבריו של מת. הפשט של הדברים, אם אתה חס ושלום, יש כאן איזה גופה של מת, אסור לך לדבר דברים סתם, כי אתה לא הגדרש, דף י' ח' מסכת ברכות, אתה מזלזל בו, אסור, אתה צריך לדבר רק בעניינים שלו. אם אתה בתוך הארבע עמות שלו, אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. מסכן, החלך, היה צעיר, יש לי ילדים, דברים שקשורים אליו. אבל על דרך הדרש, אין אומרים בפני המת, אדם שהוא מת מקדושה, רשעים בחייהם קרויים מתים, דף י' ח' מסכת ברכות. ואם הוא מת מדברי תורה, הוא מת מקדושה, אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת, מה תדבר איתו? דבר איתו דברי אלוהים חיים? תגיד לו רשב"א, תגיד לו ריטב"א, תגיד לו בן איש חי, רב חיד"א. אין אומרים בפני המת, רשעים שהם נקראים מתים, אלא דבריו של מת, פוליטיקה, כדורגל, זה מה שהוא מסוגל לקלוט. אין בכלל אמות מידה, אין לך בכלל שפה משותפת איתו, בכלל לא רוצה להקשיב לך, בגלל כל ההבנות שחופפים אותו, הוא לא טוען טעם של קדושה. רבותיי, אבל מי שבאמת טעם תורה כהלכתה, ויודע מה זה תורה, אז כל דבר מתוק שעשימו בפה שלו כבר לא ממלא את הנפש שלו. שום דבר, כלום. אני פעם הייתי בקייטנה, אני זוכר שהייתי ילד קטן, הייתי בקייטנה, והביאו לנו לחמניה עם שוקולד וצקית שוקו. אז אני פעם ראשונה שלי הייתי בקייטנה, אז כמו כולם אכלת, זה אכילה, סבתא, זה שתייה, קודם אוכלת לחמניה. אחרי זה עושים אנטר, ששותים את הזה והכל יורד. אז אכלתי את הלחמניה ופתאום רואה אותי איזה ילד, אז עושה לי מה אתה עושה? אמרתי לו, מה אני עושה? אני אוכל את הלחמניה עם שוקולד, מה אני אמור לעשות? אמר לי, מה, השתגעת? יש דיני קדימה. אמרתי לו, איזה דיני קדימה? אמר לי, קודם שותים את השוקו ואחרי זה אוכלים את הלחמניה עם שוקולד. אמרתי לו, למה? הוא אומר, למה? אם תאכל את הלחמניה עם השוקולד, כל הפה שלך יהיה מתוק, תשתה את השוקו זה כמו כוס מים. אתה לא מרגיש את המתיקות. ולכן קודם נהנים מהשוקו, שותים אותו, ורק אחר כך אוכלים את הלחמניה עם השוקולד, ובסוף שותים כוס מים, וזה כמו שקית שוקו. אתה מדמיין שזה כמו שקית שוקו. רבותיי, זה בדיוק אותו דבר ענייני עולם הזה וקדושה. מי שטעם קדושה באמת, מי שטעם תורה באמת, הפה שלו מתוק, כל מה שתיתן לו כבר לא מעניין אותו. כבר זה לא מרגיל אותו, כבר רגיל לדברים, דברי תורה מתוקים מדבש. ולכן כותב הזוהר, שעיקר העיקרים זה נקרא יסוד, דף ט' ו' זוהר ויקרא, שאם הוא שומר את זה, הכל שמור. והזוהר בפרשת תיקוני הזוהר, תיקון ג', ואני חושב שזה אחד הזוהרים הכי יפים, והבאתי אותם בספר שלי על התורה. אני חושב הדף הראשון או השני, על המילה בראשית. בראשית, אמר רבי שמעון, בראשית, ברית אש. שמי שישמור את הברית, אפילו לא לומד תורה, לא יורד לגיהינם. שמעתם? זה פלא פלאות, הזוהר הזה. פלא פלאות. מי ששומר את הברית ואפילו לא לומד תורה, אנחנו תמיד ידענו שרק ללמוד תורה, ייקח אותך לעולם הבא. כך כותב הזוהר. נו, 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 נו. זוהר חדש בדף פיוו. כותב שם הזוהר, צאי לך בעקבי הצון, מלמד שנשמה שתגיע לעולם הבא, אפילו יש בה מצוות רבות כמו משה רבנו, היא לא נכנסת לישיבה של מעלה. זורקים אותה, מפקים לה מכל תרעה דהו על מה, זורקים אותו מכל שער בעולם הבא. שמה, אם לא תדעי לך, את היפה בנשים שיש לך מלא, זאת הנשמה, שיש לך מלא מצוות טובות, אם לא תדעי לך תורה, צאי לך בעקבי הצון. תחזור עוד הפעם בגלגול העולם הזה. אבל הזוהר בתיקון הזוהר כותב, שמי שישמור את הברית, אפילו אין לו תורה, לא נכנס לגיהינם. כנראה שאין סתירה בזוהר. לא נכנס לגיהינם, אבל הוא גם לא יזכה לאיזה מדרגה בגן עדן. יזכה לגן עדן, אני יודע מה, וילה באדם.
לא, לא אזכה למלחה. אני יודע מה, לא לירושלים של מעלה. אז אזכה לאיזה וילה כאן באדם. אבל על כל פנים יצא מכאן שבהכרח שאדם צריך לשמור על הברית, ואם הוא שומר על הברית ממילא הוא זוכה להרבה דברים. אבל לא רק על הברית, והרבה טועים לחשוב שזה רק רווקים, וזה טעות, גם נשואים צריכים לשמור על עצמם. ולא רק בדיבור, לא רק במעשה עצמו, אלא גם במחשבה. אוי ואבוי מי שחושב איסורים. דף כ"ט, מסכת יומא, הרהורי העבירה קשים מהעבירה, כותב הזוהר פרשת ויצא, דף קנ"ד עמוד ב' למטה. אמר רבי שמעון, כיוון שמערער אדם בעבירה, הרי הוא מחליש את הכוח של הקדושה שלו, והפנים שלו משתנות. כמו שכתוב אצל דניאל, עודי נהפך עליי למשחית. הפנים שלו משתנות, ישר רואים את זה בפנים שלו. לא. ישר רואים את זה על הפנים שלו, ואז ממילא הנשמה שלו בורחת ממנו, תקשיבו טוב ללשון של הזוהר, והוא יורש נשמה מהסטרא אחרא, מהקליפה. עצם זה שהוא מערער, רק חושב על עבירות, הרי ככה אומרת הגמרא. יהודה א' עמוד ב' מסכת חגיגה, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדת אנו מתאווה להם. אפילו עריות, ועריות אין אפוטרופוס לעריות. דף י"ג מסכת כתובות, הגמרא אומרת אין אפוטרופוס לעריות, אפילו גדול העולם יכול ליפול, וככה ראינו על גדולי עולם. הגמרא מספרת על רבי עקיבא בן יוסף, על רבי מאיר בעל הנס, מה יש לנו יותר גדולים מהם? איזה גמרא זאת? קידוש עם פי ב', והגמרא מביאה שמה על רבי מאיר עליו השלום. אתם יודעים מי זה רבי מאיר? היה גאון עולם. אמר לו הרב שלו רבי עקיבא, הוא היה רבו, סמך ב' עמוד ב' מסכת יבמות, אמר לו מאיר, דייך שאני ובורך מכירים כוחך. היה גאון רבי מאיר, דף כ"ד סנהדרין, כל הרואה רבי מאיר בבית המדרש דומע עליו כאילו עוקר הרי הרים ותוכנן זה בזה, מרוב שהיה גאון רבי מאיר. היה חכם מאוד, מאוד, מאוד. אשתו גם הייתה חכמה, סמך בית עמוד בית מסכת פסחים, הגמרא אומרת עליה שלמדה 300 הלכות ביום אחד של סתיו מ-300 רבנים שונים. תאר לך איזה אישה חכמה, ובערב היא אמרה הכל לרבי מאיר את כל ה-300. זה רבנית, רבנית קוק, זאת גדולה, גדולת עולם הייתה ברוריה. בת של רבי חנינא בן תרדיון, דף י"ז, מסכת עבודה זרה, אבל על כל פנים רבי מאיר הגמרא מספרת עליו, שיום אחד היה מהלך בדרך, ובא השטן לפני הקדוש ברוך הוא. אז השטן מבקש רשות, בבא בתרא ט"ז, נוטל רשות ונוטל נשמה. אמר לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, זה חוכמה שרבי מאיר ככה קדוש? תנסה אותו, תראה אם הוא צדיק. כמו דוד המלך רצה שיבחנו אותו, נכון? דף ל' מסכת שבת, שאמר לו, תבחן אותי. אמר לו, אני בוחן אותך בעריות. אומרת הגמרא, נתעלמה ממנו ההלכה. איזה הלכה? סוכה, דף נ"ב עמוד ב', אמר רבי יוחנן, איבר קטן יש בו באדם, הרי איבו שבע משביעו רעב, והיה משמש משכבו של לילה, עשה אותו משכבו של יום, ונהיה יותר רעב לעבירה הזאת. וזה בדיוק הפוך. אוכל, ככל שאתה לכאורה הפסיד, לא חותמים מגן דוד, חותמים מגן אברהם. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. אומרת הגמרא, שאל דוד, למה לא אומרים אלוהי דוד? הרי אני רגל רביעית של המרכבה. אמר לו, אותם ניסיתי, אותך לא ניסיתי. אמר לו, תנסה אותי. אמר, אני אנסה אותך בעריות. ובסוף דוד המלך נפל את בת שבע. ובאמת שחס ושלום שהוא חטא. דף נ"ו עמוד א', 16 שורות מלמטה מסכת שבת. אמר רב נחמן, מה הוא אומר שם? כל האומר דוד המלך טועה אינה חטא אינו אלא טועה. הוא לא חטא, אבל ריח של חטא היה. זוהר חדש דף למד ב', כותב שם הזוהר, ריח של חטא, על הריח של חטא הזה דוד לא נכנס לגן עדן. כותב רבנו הארי בשער הגלגולים, 7 שנים לא נכנס לגן עדן. על ריח של חטא. תראה איך הקדוש ברוך הוא דקדק איתו. היי תגיד, טוב זה דוד המלך שדקדקו איתו, איתנו לא ידקדקו, נכון? יבמות, קכ"א, עמוד ב', וסביביו נסערה מאוד, מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם החסידים כחוט השערה, אז אני לא צדיק, לא ידקדקו איתי. זה טעות. כי במדרש בראשית רבה, פרשה למד ג' כתוב, עם הרבה, אחד אלה ואחד אלה מדקדק איתם עד תאום רבה. השם יתברך מדקדק עם כולם. רק עם הצדיקים מדקדק בעולם הזה, עם הרשעים מדקדק בעולם הבא. אבל עם כולם הוא מדקדק, כי אם לא, אז למה שאני אהיה צדיק שידקדקו איתי? אז הוא לא רוצה. אלא מה? עם כולם הקדוש ברוך הוא מדקדק. גדולי עולם בחרו לפני שנפטרו. הזכרתי את זה, אני חושב, במדרש, בדרשה שלי פעם קודמת פה.
רבן יוחנן בן זכאי מסכת ברכות דף כ"ח, רבי אליעזר הגדול מסכת סנהדרין דף ס"ח, רבי שמעון בן לקיש דף מ"ז מסכת גיטין, רבי יהודה הנשיא דף ק"ד מסכת סנהדרין, רבי אלעזר זוהר וירא בסתרי תורה בדף צ"ח, והרבה ראינו גדולי עולם שבחרו שנפטרו, למה? הם יודעים עכשיו איזה דין מחכה, איך הקדוש ברוך הוא מדקדק עם כולם, כמה שזה מבהיל על הרעיון. ולכן רבי מאיר, פעם אחת השטן בא ונדמה לו אישה יפה. עכשיו, כשהגמרא אומרת אישה יפה, זה היה יפה לרבי מאיר, למה השטן ברוקר נאמבר 1, יודע בדיוק מה אתה אוהב, ויודע להפיל אותך בדיוק לייאוש. אז היה בדיוק הטעם של רבי מאיר. ומתי הוא בא? הוא בא בדיוק כשהבן אדם מחליט להתחזק. וואו. איך שבן אדם אומר, טוב, מהיום אני מתחיל לקבל על עצמי התחלה חדשה, פתאום אחרי יומיים בא השטן, יאללה, מתחיל לשחק איתו. ועכשיו בן אדם צריך להראות שהוא באמת כנה, וכן ואמיתי, וכל מה שהוא קיבל על עצמו זה קבלה אמיתית וכנה, ועכשיו הוא ייבחן. אומר המדרש, אין לך בריאה, הבאתי את זה במרכבות הרגמן בחלק א' סימן למדבט בסוף התשובה, אין לך בריאה שאין הקדוש ברוך הוא מנסה אותה, את כולם הוא מנסה. אבל כל אחד הוא מנסה אותו באופן אחר, כי כל אחד פרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, ברכות דף נ"ח. והגמרא אומרת שרבי מאיר דף פ"ב מסכת קידושין. רבי מאיר פעם מהלך בדרך ופתאום את מי הוא רואה? בוליסה. איזה אישה בדיוק מה שהוא אוהב. עכשיו מה היה לעשות? היצר הרע תפס אותו בעיניים. העיניים שם הכל. סוטה, דף ח' עמוד א', למטה. אמר רב הגמירי, כל מקום שכתוב בש"ס, גמירי זה הלכה למשה מסיני. אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות. ולכן אם אדם רוצה לשמור את העיניים שלו, היה קדשה, רוצה לדעת איפה הוא קדוש, עליהם הדרך, בעיניים. אתה רוצה לדעת אם בן אדם קדוש, תראה איך הוא שומר את העיניים שלו, לא העיניים שלו כמו ממטרה. כל הזמן מסתכל, הייתי יום אחד, הייתי בקווינס. דיברתי עם איזה מישהו, שאל אותי שאלות בלכות שבת, מה יותר מזה? בלכות שבת פתאום עברה איזה אחת, יש את פוטיפר. והאור מסתכל עליה ואומר, רגע, אבל הרב זה פטור אבל אסור. אמרתי לו, זה אסור לך תחילה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה רוצה מלכות 40? פטור אבל אסור, אסור לך תחילה. והוא מסתכל עליה, אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אומר לי, הרב, אני אוהב הכל יפה, בית יפה, מכונית יפה, אישה יפה. אמרתי לו, אז תאהב גם גיהינם יפה. גם שם הסוף שלו נופל בגיהינם. כל מי שמביט באריות, הוא מכחיש את הכוח שלו. וכל רגע, אם הוא היה יכול לראות, זוהר הקדושים כותב, שרבי שמעון, כשהיה עובר ליד נשים, ואפילו היו נשים צנועות, מנמיך העיניים שלו ואמר להם, אל תפנו אל האלילים. ככה אומר להם רבי שמעון, והרמק מבאר את זה מבהיל. הרמק כותב, אל תפנו אל האלילים, אל תסתכלו על העריות, כי גם אם אין לו ערעורי עבירה, עצם זה שהוא מסתכל, הרי הנשמה שלו נחלשת. לא רק אם יש לו עבירה, אם יש לו ערעורי עבירה, אם יש לו ערעורי עבירה זה פשוט. אבל עצם זה שהוא רואה דמויות לא צנועות, אז הנשמה והכוח שלו נחלש, נחלש, וממילא הוא מפסיק לטעום טעם בקדושה. אין לו טעם בקדושה. היה עליו השלום, בבא סאלי, הנה זה היום, זה הפטירה שלו, עכשיו זה היוצאת שלו, זכותו תעמוד לנו. והוא היה איתו מעשה, שיום אחד ביקש מי... הוא דלת שבט? הרב כדור. דלת שבט. בבא סאלי, הוא דלת שבט. אוקיי, אז גם זכותו יעמוד לנו גם. גם הרב כדור. אז הוא היה מעשה איתו. מה מעשה איתו עם הבבא סאלי? שיום אחד הוא טס למרוקו. ביקשו ממנו לבוא לשם, מה לעשות קצת סדר? למה? לפעמים צריך לעשות איתם סדר, מה לעשות? לא פשוט. אז עשה איתם סדר, אז הלך שם עשה זיארה. ואני חושב זאת העדה שהוציאה מקרבה הכי הרבה רבנים. המרוקאים יש להם הכי הרבה רבנים, יותר מכל העדה. ולא רבנים סתם, כל אחד זה פצצת אטום, כל אחד זה קדושים, אתה הולך למרוקו, עושה זיארה, אתה לא מספיק להתפלל אצל אחד, אתה הולך שתי מטר, יש עוד אחד. וכל אחד יותר קדוש מהשני. כולם קדושי עליון, כולם עטרה לראשנו. ויום אחד הבבא סאלי, כשחזר ממרוקו, היה לו אהבת נפש מיוחדת עם הבן שלו רבי מאיר. והוא התקשר אליו עוד ממרוקו, אמר לו, מאיר, אני מתגעגע אליך, בבקשה תבוא ללוד לקבל את פניי. ככה הוא אמר לו. אמר לו, אבא, אתה יודע שאני לא יוצא מהבית, מפחד על הפגם של העיניים, לשמור את הפגם של העיניים, לא רוצה. אמר לו, תבוא לקבל את פניי כיבוד הורים, שהוא אומר, מצווה לא ידע דברה, תבוא לקבל אותי. רבי מאיר לא ידע, כן ידע, לא ידע, הקיף את עצמו ברבנים ונכנסו לתוך אוטו עם זכוכיות שחורות, לא רואים כלום. הגיעו לשם, והרב אמר, בוא נרד לקבל את הפנים של אבא.
ואז היו שם מלא, מלא רבנים מסביבו, והרב היה עם גלביה עליו, והלכו ככה לקבל את כל סוללה של רבנים מסביבו, והלכו לקבל את הפנים של הבבא סאלי. מסכנה הייתה שם איזה דיילת אחת שלא שפר עליה מזלה, והייתה מחפשת שידוך, ראתה רבי עם גלביה ורבנים, אמרה זה ודאי מקובל, הברכה שלו, אחור לא תשוב ריקם, זה צדיק עוזר השם יקיים, ככה אמרת בו דבר, כמו התקדם אז אני אלך לבקש את הברכה שלו. הלכה, אמרה הרב, הרב, ככה אמרה, הוא מאינסטינקט, בלי כוונה, הרים את הראש, קראו לו הרב, הרים את הראש, הסתכל עליה וטפח על ראשו. וכל הדרך חזרה מלוד עד נתיבות, היו עיניים של קודם האות, ככה היה בוכה וזועק. ואז כששאלו אותו הרב, מה קרה? אמר, אוי ואבוי הקדשה, יהי על הדרך, איזה אבון שראית. עכשיו, היא לא הייתה איזה פרוצה, זה לא מה שיש היום. זה מדבר אתכם סיפור לפני 20 שנה, יותר מ-20 שנה, 30 שנה. ומבעיל על הרעיון, אחרי שנה, הרב מוצפי שיחיה נכנס אצלו. הוא סיפר את זה גם. הרב מוצפי שיחיה נכנס אצלו, ואמר לו, הרב, מה שלומך? אמר לו, אתה יודע כמה השנה הזאת עשיתי תעליות וסיבובים לתקן את האבון הזה, ועד עכשיו הוא התחפר לי האבון הזה שהסתכלתי על אותה ריבה. ככה הוא אמר, על אותה ריבה, ריבה זה איזה אישה. השנה, תעליות, סיבובים, תפילות, עד היום לא התחפר לי האבון הזה. אז הוא, יש כאלה היום אנשים, ראש שלו כמו המטרה. רבי מאיר, יש לך יותר מזה, רבי מאיר בעל הנס, ובסוף רבי מאיר לא יכל יותר, נפטר. בשנת תשמ"ג נפטר רבי מאיר לפני הבבא סאלי. שנה שלמה הבבא סאלי היה באבל, שנה אחריו, תשמ"ד, נפטר הבבא סאלי לבית עולמו מרוב האבל על הבן שלו. אמר, אם היינו זוכים, ככה הוא אמר בלוויה שלו, אם היינו זוכים, הוא היה משיח צדקנו. שנאמר, רוח אפנו, משיח השם, ראשי תיבות מאיר. רוח רש, אפנו א', רוח אפנו, משיח מם, השם מתחיל ביוד, מאיר. שהוא היה צריך להיות משיח צדקנו, והדור לא זכה, נפטר משיח צדקנו, ככה בכה. והיה עמוד של ענן אדום בשמיים, ככה העיד הרב בן ציון אבא שאול אמר, תראה הנה עמוד אדום, הגמרא אומרת, אין זוכים, אלא אחד בדור או שתיים בדור, שעמוד של אש יהלך לפני אבונם. זה היה גאון עולם, ותראה איך תקתקו איתו בשמיים, מה אנחנו נענה זובי קיר. ולכן לפי זה רבי מאיר בעל הנס דף פי בית מסכת קידושין, הגמרא אומרת שיום אחד היה מהלך בדרך וראה את האישה, וראה את השטן התחלף לו בדמות אישה, איך שראה את השטן, בא השטן והלך איתו, גמרא אומרת, 4 פרסאות, כל פרסה נגיד 3, 12 קילומטר הלך, 12 קילומטר, אחרי 12 קילומטר בא השטן וכאילו בא אליו לעשות איתו את העבירה, ואז בא השטן והוריד את המסכה שלו, ותפס את החרב, לשטן יש חרב, דף י"ט מסכת עבודה זרה. לשטן יש חרב, תפס את החרב ואמר, אם לא היו מכריזים בשמיים מזהב וממאיר ותורתו, הייתי שופך את הדם שלך כאן ועכשיו. ואין הכוונה שהוא היה רוצח אותו, הכוונה שהוא נתן לו ליפול בעבירה. ואז כל הקדושה שלו נפלה. ולכן אתה רואה כמה גדולי עולם פחדו מהעבירה הזאת. רבי טרפון אומר, היזהרו בי בפני קלתי. מה מפני קלתי? אומרת הגמרא, צחק עליו אותו תלמיד, אמר לו, מספיק אתם חרדים, מפני קלתי, לא קלתי, די כבר. אומרת הגמרא, לא עברו ימים מועטים, ואותו תלמיד נכשל בחמותו. הוא אמר, היזהרו בי בפני קלתי, אותו תלמיד נכשל בחמותו. להורות לך שכל הסייגים שעשו חז"ל, הם ידעו מה הם אומרים. ועשו משמרת למשמרתי, ואין אפוטרופוס להריות, ואם רבי מאיר כמעט נפל, ורבי עקיבא כמעט נפל, ומי אין לנו יותר מאשר, איך קראו לה הקדוש הזה שהכניס את המסמרים לעיניים שלו, מי שזוכר? רבי מתיא בן חרש, לא מוצאים את זה בגמרא, אבל כן אנחנו מוצאים את זה בבן איש חי, בתחילת פרשת ואת חנן, שנה ראשונה, הרב בן איש חי מביא את זה, שהיה שטן רצה להתגרות בו, עד שרבי מתיא בן חרש הכניס שתי מסמרים לעיניים שלו, היום שבן אדם לא יעשה את הרעיונות האלה, שלא היה להם שום רעיונות, אבל ככה היה, וזכה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שהוא לא יחטא. עכשיו, בגלל שהאבון הזה הוא כל כך קשה וכל כך מפרך, גם במדרשים, גם בזוהר, גם בגמרא, אדם חוטא בעצם זה שהוא מערער, בעצם זה שהוא רואה, בעצם זה אפילו שהוא מדבר. אוי ואבוי מה הוא מדבר, גמרא מביאה חגיגה היא עמוד ב', שמי שידבר עם אשתו דברים מכוערים בשעת מעשה, ידונו אותו גם. את הכל יביא אלוהים במשפט על כל נעלם. שאלה הגמרא, מה על כל נעלם? אפילו שיחה קלה שבין איש ואשתו מגידים לו בשעת מיטתו. מעשה היה. ברב כהנא, שלא ידע אם מותר לדבר עם האישה בשעת מעשה או לא מותר, צריך לדעת, הלכה.
אמרה לו אשתו, מה אתה אומר? אמר לו, אני לא יודע, אני מתבייש לשאול את הרב. אמרה לו, לא הרי שאני למד. אמר לה, מה אני אעשה? אני רוצה לדעת, אם מותר לדבר. אמרה לו, תשמע, היום אשתו של הרב הייתה במקווה, אז היום זה ליל תפילה, לך תסתתר מתחת למיטה של הרב, ותראה אם הוא מדבר עם אשתו לפני או לא. אומרת הגמרא, הסתתר מתחת למיטה, ואיך שהסתתר מתחת למיטה, הרב נכנס למיטה וסיפר לאשתו בדיחה. ההוא מלמטה התפוצץ מצחוק. צחק, צחק. אי עושה, אוי והזמיר, אוי והזמיר. אמר לו רב כהנא פרוק, לבוא אחרה. אמר לו רבנו תוראי וללמוד אני צריך. אמר לו עד כאן, לא הגזמת ללמוד אתה צריך עד כאן. ולכן צריך להיזהר גם מה הוא מוציא מהפה, צריך להיזהר מה הוא מסתכל, צריך להיזהר מה הוא שומע, אפילו מה הוא מריח, בוסם של אישה. אמר לי איזה אחד, אם אפשר לברך בורא מיני בסמים על בוסם של ניסים יאקי. אמרתי לו, אני חושב שיש מלאך חבלה כזה בזוהר, ניסים יאקי. אבל באמת להלכה אם מותר לברך על בוסם או לא, על דורדורנט ודאי לא, על בוסם יש מקלים, כי בוסם זה קצת יותר יקר ויש לו עיקר. ולכן על בוסם מישהו רוצה לברך. אז מישהו שאל אותי, אז מה מברכים על בוסם של אישה? אמרתי לו, בורא מיני גיהנם. למה זה רק מציס את הבן אדם לעבירות. הגמרא לומדת מסכת ברכות, היוצא מבוסם לשוק חשוד על משקף זכור. חשוב על משקף זכור. כי הזכרים אז, לפי זה, אני חושב שכולם היום חשודים, כולם יוצאים מבוסמים. אבל אז ככה היה, שמי שהיה יוצא מבוסם, כאילו זה כרטיס, הזמנה. הוא מחפש חברים, מה שנקרא. ולכן לפי זה, היום אנחנו כבר לא עושים את זה, ולכן היום אפשר לברך בורא מיני בסמים גם על פסמים, כך כותב חכם עובדיה, אבל על דורדורנט לא. מי שרוצה להחמיר תבוא על הברכה, אבל מותר מעיקר הדין, רק אם אין לו פסמים להבדלה, הוא יכול לעשות את זה ולקחת בוסם ולהריח אותו, בוסם שיש לו עיקר, לא פסמים זולים שהם כולו הם עשויים במים וכימיקלים, אלא בוסם שהוא באמת עשוי מתמצית צמחים, אם הוא לא יודע, אז ספק פחות להקל. בוסם שעשוי מתמצית צמחים, בוסם שהוא באמת עשוי מעיקר, משורשים, מצמחים, זה אפשר לברך עליו. אבל על כל הפנים אתה רואה, גדולי עולם כמעט נפלו. ואתה צריך להיזהר מה אתה חושב, מה אתה רואה, מה אתה מריח, מה אתה מדבר, מה אתה עושה. ואם לא חטא בגלגול זה, גלגול קודם חטא. וודאי אם לא חטא במעשה, חטא בדיבור. אם לא בדיבור, חטא בראייה. ואין מי שלא חטא. ולכן כיוון שכל כך האבון הזה באוכרף של הבן אדם, שנפשו של אדם מתאווה לו, לכן חז"ל אמרו בואו נקבע ימים שהקדוש ברוך הוא נתן בימים האלה מתנה. רבותיי תזכרו טוב, בימים האלה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. ומה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן בימים האלה? לתקן את פגם הברית. הימים האלה נפתח איזה ארובות השמיים, נפתח איזה אהרה בשמיים, שבימים האלה הקדוש ברוך הוא עוזר לבן אדם, עושה כפל מבצעים, עושה סל על האבונות. אתה חייב לקדושה $1,000,000, תן $1 מוחק לך $1,000,000 של קדושה, של עבירות. בדולר אחד של השתדלות, של מאמץ, מוחק לך את האבונות. ולכן כל הימים האלה, לימים מאוד מאוד קדושים, שראינו אפילו יוסף הצדיק, שוודאי ראוי להזכיר אותו בדרשה שמדברת על פגם הברית, אפילו יוסף הצדיק שלא רצה לחטוא עם אשת פוטיפר, שהגמרא לומדת עליה בדף למדי מסכת יומא, דף למד ו' מסכת סוטה, בגדים שהלביש שלוש אחרית, לא הלבישה לא ערבית ערבית, לא הלבישה שלוש אחרית, אשת פוטיפר הייתה מנסה לשדל אותו לעבירות. מה שמעניין זה המדרש קורא לה סוליקה, כנראה מרוקאית הייתה סוליקה, זוליכה, זוליכה, והמדרש אומר שמילתה את כל הבית מראות, הרי הוא ידע, הוא לא רצה להסתכל, והיא הייתה מחליפה בגדים, כל פעם הייתה אומרת, אולי הוא לא אוהב שחור, אוהב ירוק, אולי לא ירוק, אוהב כחול, אולי הוא לא אוהב חצאית, אוהב סינה, אולי לא סינה, אוהב מכנס, הייתה מחליפה את הכל רק לתפוס לו את העיניים, והוא לא היה רוצה להסתכל עליה, כי היה יודע שיצר הרע שולט ממה שאינם רואות, אמרה לו, תשמע לי, אמר לה, לא, אמרה לו, למה, אני מכניסה אותך לכלא, אמר לה, השם מתיר אסורים. אמרה לו, אני מסמה את עיניך. אמר לה, השם פוקח עיוורים. אמרה לו, אני כופפת את קומתך. אמר לה, השם, זה פוקף כפופים. ולא שמע אצלה לשכב אצלה להיות אימה. דרשה הגמרא פעמיים בש"ס, עבודה זרה דף א', סוטה ג' עמוד ב'. לשכב אצלה בעולם הזה להיות אימה בעולם הבא, שכל מי שבא על גויה לא עולה מגיהינם. ככה לומדת הגמרא. דף י"ט מסכת עבודה זרה, לא עולה מגיהינם, אבל כמובן, אם הוא לא עשה תשובה. אם הוא עשה תשובה, למדנו בדור החדש דף כ"ה, אין דבר העומד בפני התשובה. קשורה בו ככלב. אמר לי איזה אחד במיאמי, מה, על כל גויה קשורה ככלב? אז אני סנטה קלאוס שם, יש לו מלא. צריך לעשות על זה גם תיקון, תיקון של גויה שקשורה בו ככלב. ויוסף לא רצה להיות אצלה, מה עשתה? מילתה את כל הבית מראות. כדי שאיפה שהוא לא ילך לראות אותה, מה עשה יוסף הוריד את הראש, מה עשתה שמה לו בו מקל, אמרה למה הוא לא מסתכל עליי. אז אחד משתיים, או עיוור, או הוא מהם מתל אביב,
שנאמר עליהם גם כי ילך בגייטס על מוות לא עיר עליו. כנראה זה אלה שמה. למה הוא לא מסתכל עליי? משהו לא בסדר. אומרת הגמרא תנא, אותו היום, יום עידם היה. יום של חג של עובדי עבודה זרה, ומה עשתה אותה מרשעת? אמרה, אני לא מרגישה טוב, יש לי הדק. אז אמר לה, בעלה תשארי פה. לא היה אף אחד בבית, ותתפסהו בבגדו, תפסה אותו בבגד והכניסה אותו למיטה. תנא מלמד שעלו שתיהם ערומים למיטה, ובא לו דמות יוקנו של אבי ואמר לו יוסף, יוסף עתידים אחריך, אני כתב על התנאי אחרו שם, רצותך שתמחק מהם ותקרר רואה זונות שנאמר רואה זונות יעד אלון. אתה רוצה? אוי ואבוי לך, אתה תפסיד את המעלה להיות באבני החושן. הכהן הגדול היה לו 12 אבנים כנגד 12 השבטים. ראובן, שמעון, לוי, אותם ותדע ברקת. יהודה, שכר, זבולון, נופח, ספיר ויהלום. דן, נפתלי וגד, דשם, שבו בהחלמה, השם, יוסף ובנימין, תחשיב שעון, ישפה. אלה ה-12 אבנים. מיכאל, תחזור על זה? ישפה. אז אלה ה-12 אבנים כנגד ה-12 השבטים. אלה ה-12 השבטים. אם אתה נופל ברשת של זאתי פוליט... רשת פוטיפר, אתה לא תזכה. אומרת הגמרא מלמד שקץ בה, מאס בה וברח. והיא הייתה כל כך מושפלת. השאיר אותה ככה והקרא בקול גדול. והנה נכנסו העבדים שלה, הערבים. אני יודע מה, מחמוד וזה, סמיר. אמרו לו, מה אתה אומר? תראו מה עשה לנו. תראי מה, תראו מה... הביא איש עברי לצחק בי. אומר יונתן בן עוזיאל שמע על המקום, הביא ראו, מה זה ראו? שמעו! ראו הביא איש עברי לצחק בי, מה זה ראו? אלא תראו מה הוא עשה לי פה על המיטה, היא לקחה את הלבן של הביצה ושברה לבן של הביצה שמה, ואמרה הנה תראו, זה מה שיצא מהגוף שלו. ראו, הביא איש עברי לצחק בי. והם ידעו שהוא איש שקרנית, לקחו את הנר, היה שם הנר, וקירבו את זה לנוזל, פתאום נהיה חביתה. אמרו תביאו אמבה, נעשה סביך, נהיה חביתה. על זה אומר רבנו יוסף חיים בפרשת מקץ שנה ראשונה הלכות בן איש חי, אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה, אור זה האור של הנר, זרוע אותיות עוזר לצדיק ליוסף הצדיק, וכיוון שהוא לא חטא איתה לישרי לב שמחה, זכה ומלך על כל מצרים, כמו שכותב הזוהר בזוהר פרשת משפטים דף קובה, זוהר פרשת דרשית דף חזיים, ומכאן אתה רואה את המעלה הגדולה של מי ששומר את הברית שלו. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה את כל הימים האלה של ימים קדושים ותיאורים כל ימי השובבים, שמות ועירה בו ושלח יתרום משפטים, מתנה, מתנה. יש הרבה אבונות לתקן. אבונות של תפילה, אבונות של מחלות אסורים, אבונות של שבת. למה דווקא האבון הזה? כי האבון הזה הכי קשה מכל האבונות. כולם נופלים בו, כולם מתאבים לו. אם לא נפלת בהווה, נפלת בעבר. אם לא נפלת בעבר הרחוק, נפלת גלגול קודם. כולם חוזרים לעולם הזה רק בגלל האבון הזה. הרמ"א כותב בהקדמת התורה בדף ח', אם היה לאדם אבונות אחרים לא פגם הברית, השם היה מתקן אותו פה בעולם הזה על ידי ייסורים. אבל כיוון שהוא פוגם בבריתו, אין לו להקדוש ברוך הוא תקנה, אלא להוריד אותו לגיהינם, ושם הוא כבר ייתן את הדין על הכל. ולכן, זה מדובר אם הוא לא חזר בתשובה. אבל אם הוא מקבל על עצמו דרך חדשה, אתם יודעים כמה שפע שניתן לו? הזוהר כותב מפורש, מפורש, זוהר בראשית דף כ"ז, שמי שישמור על הברית שלו, הקדוש ברוך הוא תן לו פרנסה, ויתן לו שמחה, ושכינה נכנסת לבית שלו, ויהיה לו עושר וכבוד, והוא יהיה נחל שמשקה אחרים. בתורה, בכסף, בחוכמה, בהכל הוא יעזור לאחרים, הוא לא יצטרך אף אחד. למה? כי הוא שמר על הברית, הוא יהיה כמו יוסף שנתן ופרנס אחרים. אבל אם, לכן רשת, הוא מוציא זרע לבטלה, רשת תיבות מזל, שאם הוא מוציא את זה, הרי הוא מוציא גם את המזל שלו. וכיוון שהעבוד הזה כל כך קשה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה, מתנה. אלא הימים האלה, לתקן. אבל לא צריך לתקן בעבודות קשים. מי שיכול לעשות סיגופים, תבוא עליו ברכה. מי שיכול לעשות תעניות, אני מעודי לא זלזלתי בתעניות. אני מעודי לא זלזלתי. מי שיכול לעשות תענית שני ל-50, מי שיכול לעשות כל הימים האלה, מי שיכול לעשות פעם בשבוע, מי שיכול לעשות פעם אחת מכל ימי השובבים, תענית מהבוקר עד צאת הכוכבים, ודאי יש לזה דבר גדול ובוודאי הוא מחפר. אבל העיקר העיקרי, מה שצריך באמת כדי לתקן, רבותיי, זה להתחזק בתלמוד תורה. היסוד הזה שתלמוד תורה מחפר על הכל מובא בלי סוף בגמרא. דף י"ח מסכת ראש השנה, דף ק"ו מסכת יבמות, דף ט"ז מסכת ערכים, דף ק"י מסכת מנחות. בלי סוף אנחנו מוצאים בגמרא שהתורה מכפרת על כל ההבנות כולם. אבל זה צריך להיות תורה מיוחדת. אם הוא יושב רק או שומע דיסק, זה מכפר. אם הוא יושב ושומע דרשה, זה מכפר. אבל הוא צריך שיהיה לו איזו הקרבה.
ככל שיש לו איזה סבל יותר בלימוד, יש לו יותר כפרה בזה. אם הוא יושב בדרשה ולא מעניין אותו, והוא יודע, אני יכול עכשיו לצאת לראות את המשחק, והוא נשאר פה, או שהוא ויתר על המשחק בשביל לבוא לפה, או שהוא לומד עכשיו גמרא והוא לא מבין כלום, או שלא מעניין אותו, או שהוא כופה את עצמו, ככל שיש לו יותר צער בלימוד, יש לו יותר כפרה. לא אומר שזה רע להתענג על התורה. אדרבה, לכתחילה צריך אדם ליהנות מהתורה, אבל כדי לזכות ליותר כפרה, הוא צריך לסבול, וצריך לבוא לו בצער, וצריך יותר להקריב. ולכן, אדם חייב ללמוד תורה מינימום שעתיים תורה ביום, מינימום שעתיים, קבעת העתים לתורה, ככה שואלים אותו בדף למד א' מסכת שבת, דף ז' מסכת סנהדרין, דף למד א', בתוספות מסכת קידושין. וכיוון ששואלים אותו קבעת העתים, הבן איש חי דקדק בבן יהוידע על שבת למד א', עתים יות רבים שתיים, את בבוקר, את בערב. אז שעתיים תורה ביום מינימום צריך. ימי השובבים, תוסיף עוד שעה. עוד שעה בימי השובבים, עוד שעה אחת. אז כל ימי השובבים, שלוש שעות תורה. אחרי נגמר ימי השובבים, נגמר השלוש שעות תורה. רק תגיד הכל בלי נדר. ואז ממילא, השעה הזאת אתה מראה מגמה של עלייה, אתה מראה נכונות להשתפר, אתה שם קצת יותר צדקה, חתייך בצדקה פרוק, כך כתוב אצל דניאל. ממילא הצדקה והתפילה שאתה מתפלל, תענית אולי פעם אחת או פעמיים, מי שיכול, מה שיכול תבוא עליו הברכה. הוא עושה מה שהוא יכול, הוא לומד תורה, הרי הוא מנסה לתקן את עצמו. רק מה, אוי ואבוי אם הוא מתקן את עצמו וממשיך לעשות עבירות. הרי זה נקרא טובל ושרץ בידו, הוא צריך להפסיק עם העבירות. ובדרך כלל יצר הרע מפיל אותו באותו מקום, באותו אישה, באותו הפרק, באותו הזמן. אדם מכיר את עצמו מתי הוא נופל, באיזה סיטואציות הוא נופל, באיזה מקומות הוא נופל, מה מביא אותו לנפילה. ולכן הקדוש ברוך הוא בחסד עשה שזה יהיה ככה. למה? כי הוא יודע מתי להתגונן. יש איזה רגע שהוא כבר מחליט לא לבחור. שהוא אומר, יאללה. ברגע הזה כבר אין מלחמה. הוא כבר הפסיד את המלחמה. אבל לפני שהרגע הזה מגיע, יש הרבה דברים שמביאים לרגע הזה. ובדרך כלל מה שהקדוש ברוך הוא עושה כדי להפיל אותו, רבותיי, מה שהקדוש ברוך הוא עושה כדי להפיל אותו, הוא מפיל אותו. ריבים עם האישה, ריבים עם ההורים, הוא לא מצליח בפרנסה, הוא לא מבין את הלימוד, אין לו חשק, הוא רב עם החברים, הוא רב עם הזה, ולאט לאט הוא משמיק לו את הקרקע עד שהבן אדם יורש לגמרי מעצמו, ועכשיו היצר הרע בא אליו עם הריות. הוא לא יביא לו בחיים ניסיון של הריות כשהכל טוב, כי כשהכל טוב, היצר הרע יודע שאני לא אצליח עליו, הוא יותר חזק ממני. הוא יותר חזק ממני, טוב לו. הוא עם הקדוש ברוך הוא, הוא דבוק. אבל ברגע שאני אפיל אותו פה, ופה, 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 עכשיו הוא חלש, עכשיו, רק עכשיו יבוא ניסיון של הריות, רבותיי, רק עכשיו. ולכן, כשבן אדם הוא בתחתית, שידע שעכשיו עומד לבוא ניסיון, שבן אדם עכשיו ידע שעכשיו הוא עומד במבחן, ואחרי זה הוא גם נופל בברית, והוא מתייאש ומתרסק לגמרי. ואז, איך כתוב, הסר השטן מלפנינו, מאחרינו? מלפנינו זה לפני העבירה, אנחנו לא רוצים ליפול בעבירה. מאחרינו, אם כבר נפלנו בעבירה, שלא יבוא השטן אחרי העבירה לייאש אותנו ולהגיד, עזוב כבר, מה יצא ממני? אני בגיהנם עם כל החברים, מה יצא ממני? ולכן, לא, סוף הדרשה. ולכן, רבותיי, כיוון שאדם צריך להילחם עם עצמו, וכולם עוברים מלחמות, ולכולם קשה, וכבר חזל קבעו בדף י' ג' עמוד ב' מסכת עירובין, נוח לו שלא נברא. והרמה קורא לעולם הזה נווה התלאות. וכולם סובלים. אם זה בניסיונות בעריות, אם זה בניסיונות עם הילדים, אם זה בניסיונות עם האישה, אם זה בניסיונות עם הפרנסה. כל העולם הזה זה ניסיונות. לא אדם. אדם לא בא, איך כותב הרמב"ן. אדם לא בא לעולם הזה, אלא לעמוד בניסיונות ולסגל לעצמו מצוות. וכל הזולת זה שיחשבו בני האדם לטוב, אינו אלא אבל ושב נטעה. הדבר היחיד שאדם בא לעולם הזה, זה לעמוד בניסיונות ולסגל מצוות. לעמוד בניסיונות זה לברוח מלא תעשה, לסגל מצוות זה לקדם את העשה. לא תעשה ועשה. ושני הדברים האלה, הוא משפשף את הנפש שלו. וככל שהניסיונות יותר קשים, הוא מנקה את עצמו, את הנשמה שלו יותר. יש אחד נכנס למקווה, אחד רוצה להיכנס למקווה של הנשמות, זה רק תורה, זה רק איסורים, זה רק צדקה, רק ענייני הרוח והקדושה, אלה מנקים את הנפש,
והמקווה מנקה את הגוף. ולכן אדם צריך לעשות כמה שהוא יכול השתדלות ולבכות להקדוש ברוך הוא בתעצומות עוז שיעזור לו לנקות עצמו ולתקן את נפשו לפני שיסתלק מהעולם. עוד היה לי הרבה פרפראות לשתף אתכם, אבל זה אנחנו בעזרת השם נשאיר לשיעורים הבאים. רבותיי, הבאנו את הספרים שלנו, גם שו"ת חלק א', גם שו"ת חלק ב', וגם את הספרים על התורה ועשרה סוגים של דיסקים, כולם זה MP3, וזה ממש במחירים של הקרן כדי להגדיל תורה ולהאדיר, ואני בכוונה לא משווק את זה בחנויות כדי שלא ירימו את המחירים, אז זה המחיר של הקרן כדי שיהיה הרבה תורה בישראל. הפרשיות שבוע זה ממש קל ללמוד את זה, וזה סוכריות וממתקים על הסדר של הפרשיות, זה חידושים קצרים, ואני מקווה שאתם תהנו מזה. אנחנו מתפללים ערבית עכשיו, נכון? מי צריך ערבית ירים יד? אז מתפללים הרבה. יראו עינינו רבותיי, נשמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ובכך ירבה להם תורה ומצוות.